אישגל, מהאתרים המפורסמים והיוקרתיים בעולם, מכיל בתוכו גם מרחב גלישה משובח וגם את חיי הלילה הטובים ביותר באוסטריה. מרחב הגלישה של אישגל כולל 230 קילומטר של מסלולים, כאשר 90% מהם נמצאים בגובה של יותר מ-2,000 מטר, מה שמבטיח שלג מצוין מתחילת דצמבר ועד סוף אפריל. בנוסף, תמצאו באתר מערכת מעליות סופר מושקעת ומתקדמת בגלישה באוסטריה ובשוויץ באותו הסקי פאס. בין אם אתם אוהבי אקסטרים או גולשים מתחילים, מתחם הגלישה של אישגל כל כך מגוון שתמיד תמצאו את מבוקשכם. אישגל היא עיירת סקי יוקרתית עם שפע חנויות ומסעדות איכותיות שמגישה לגולשיה את חיי הלילה הכי סוערים באירופה. שמה יצא למרחקים בזכות בילויים בלתי נגמרים, אבל ובעיקר תודות להופעות הענק בתחילת קולונה ובסופה, אז מגיעים אמני ענק להרעיד את הפסגות. מקומות כמו הטרופנה אלם, קושטל ופייר אנד אייס מציבים את אישגל בטופ העולמי בכל מה שקשור למסיבות ואפרסקי. אז אם אתם רוצים את חוויית הסקי האוסטרית במיטבה, כדאי שתתחילו לחשוב על אישגל כיעד הבא שלכם. אנחנו רק יכולים להבטיח שלא תצטערו.